נורא משמחים וכיפים, והאדם הבא שכבר הופיע כאן, כיף להכיר אותו, כל השיחות איתו הן שיחות נורא עמוקות, ולמרות שאנחנו כל אחד מגיע מהמקום שלו והתרבות שלו והאמונות שלו, מאוד כיף לי לדבר איתו ולחוות איתו את כל הדברים. זה גם איכשהו גם מצטלם לערוץ 2, אבל זה ככה זה יצא, אבל זה באמת נורא מעניין. הוא אדם מקסים ומאוד מוכשר, והוא כאן, בכיף לי גדול לארח אותו לעוד שיר אחד פה איתי, ביקשתי והוא הסכים, אז קבלו את אייל כהן המקסים. צפור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע, והיה במישהו אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב. רושם בתוך יומן מסע, כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יומן מסע, מביטים למעלה ונושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה.